בכיתה י"ב מגיעים לבית הספר חיילים כדי להכין את בני הנוער לצבא. אבל אולי צה"ל לא יהיה המקום בו ילבשו מדים לראשונה. הצטרפתי לצופים בכיתה ז' בגלל שהצטרפתי לבית ספר חדש שלא הכרתי ילדים מהכיתה שלי. ורציתי להכיר ילדים חדשים. מלמדים אותנו הרבה ערכים, ערכים של חברות ושל ראות, של עבודה וקבוצה, שמירה על הטבע, איכות הסביבה. אנשים מצטרפים פה לאיזושהי קבוצה שמרגישים בשייכות, וזה בהחלט דרך מאוד מאוד יעילה לסחוף אנשים. אני מרגישה לחץ חברתי בתנועה, הוא קיים. נגיד בטיולים, אז קיים לחץ חברתי לצאת לטיול. כי כולם יוצאים לטיול, אז מה, אני לא יוצא לטיול? לא, אין מצב. אני יכולה להגיד לך שגם בתור מדריכה מצופה ממני, וגם אני עושה את זה בעצמי, להפעיל לחץ על החניך שכן יצא לטיול. תנועות הנוער משלימות את מערכת החינוך, את הבית ואת התקשורת בעיצוב תפיסת המציאות של ילדים. התנועה היא המקום שגורם לילדים להרגיש חשובים. ברבות מתנועות הנוער, האחידות החברתית והערכית מתבטאת בלבוש אחיד. אני מאוד אוהבת החקי, הוא מלמד איזושהי אחדות מגניבה כזאת. זה כמו שבצהל כולם הולכים על מדי זית, אז בצפים יש את האחדות הזאת של החקי, שמלמדת שכולנו שווים, כולנו אותו דבר, כולנו באנו מאותו מקום, כולנו נלך לאותו מקום. אני חושבת שזה מכין אותם למצב שבו הם שליחים של משהו, שהם חלק ממשהו יותר גדול, שהמשהו הגדול הזה יותר חשוב מהם ומהרצונות שלהם ומהמחשבות שלהם ומהרגשות שלהם. המרכיב הצבאי בתנועות הנוער לא הופיע רק בשנים האחרונות. טל סגל היה חניך במחנות העולים לפני כ-30 שנים, משם המשיך למסלול קרבי בגרעין של התנועה, אך החליט לצאת ממנו בתקופת הטירונות. הערכים היו בעצם ערכים של שמאלנות מאוד מאוד מתונה. לא נכנסו לעניינים פוליטיים יותר מדי. היינו ילדים. בזמן שהיינו בקיבוץ, בשלט לפני הגיוס, אז הייתה בעצם מלחמת לבנון הראשונה. התארגן אוטובוס מהקיבוץ, נסענו להפגנה של יש גבול נגד מלחמת לבנון, ואחר כך פשוט התגייסנו. ולא, בשום שלב, לא עלתה האופציה לא להתגייס. ומשתמשים בשפה שהיא כביכול ערכית של ערכים של שלום, שוויון, אחווה וכל מיני כאלו, אבל ברור שהערך השולט הוא ציונות וכל הערכים האלו באים להצדיק אותו, אז כמובן שנוצרת בו תרבות שהיא מיליטריסטית. עכשיו, זה השתלב גם עם כל ההוויה מסביב. זאת אומרת, זה השתלב גם עם הבית, גם עם הבית ספר. הצבא הוא פשוט חלק בלתי נפרד קיומה של ילדים. הנדבך אותו תנועות הנוער מוסיפות הוא תחושת החשיבות והמשמעות הנובעות ישירות מהערכים אותן הן רואות כאוניברסליים. השיח על להיות משמעותי בכללי הוא אחד השיחות הגדולות ביותר שאנחנו עושים בצופים. אם מדברים על איך אתה יכול להיות משמעותי בצבא, ואיך אתה יכול להיות משמעותי מבחינה אקולוגית, ואיך אתה יכול להיות משמעותי לסביבה שלך. יש סיבה שהערך ששמים עליו דגש זה בוא ותהיו משמעותיים, כי זה גם באמת, בעיניי, מאוד מאוד מרגש ומאוד מאוד מדבר לכל בן אדם. אבל אז המשמעות הזאת ממשיכה גם לשירות הצבאי. ומה זה אומר לך משמעותי בשירות צבאי? רק כשהייתי שם באמצע, כשהייתי בתוך זה, אז הבנתי מה זה בעצם אומר להיות חייל קרבי. שהעניין הזה של להקריב את החיים שלך למען המולדת זה לא משהו ארטילאי, אלא זה משהו שבאמת נמצא שם. זה בהכרח אומר לבוא ופיזית להיות שם. פיזית לעשות דברים שהם הרבה פעמים פשוט לא מוסריים, כי זו המשמעות של שירות צבאי. ואת כל הדבר הזה שוטף אותו מסר של תהיו משמעותיים, תבוא ותשפיעו על החברה ועל המדינה. זה לא מפריע לי שמדברים איתנו יותר על לאן להתגייס ולא מדברים איתנו על אם להתגייס, כי מבחינתי זה די מובן מאליו שאני אתגייס. אני לא חושבת בכלל על אפשרות לא להתגייס. שנים של העצמה, חינוך למנהיגות וערכים, מייצרים אנשים עם לאט וניצוץ בעיניים, שמאוד רוצים לתרום בשלב הבא בחייהם, בדרך האחת שהם מכירים, גיוס לצבא.